חלק גדול מעם ישראל כבר חזר למולדתו. עם זאת, התודעה העצמית של רוב העם עדיין מושרשת בגלות. מצב זה מוכרח להשתנות, ואין ספק שאכן ישתנה. שלום לרב דוד בר חיים ממכון שילה בירושלים. שלום רב. רבים אינם מתגלחים או מסתפרים במשך התקופה של ספירת העומר. מה לגבי כבוד שבת? האם מותר להתגלח ולהסתפר לכבוד שבת? לדעתי אין ספק שאין זה מותר להתגלח ולהסתפר לכבוד שבת במשך ימי ספירת העומר, אלא יש לומר שמצווה וחובה לעשות כן. יש לזכור, יש לדעת שחז"ל לא תקנו, בשום מקום אין זכר לכך שחז"ל תקנו מנהגי אבלות בתקופה זו של ספירת העומר. אמנם ידוע שמוזכר בתלמוד הבבלי במסכת יבמות שבימים אלה בין פסח לעצרת, בין פסח לשבועות או פרוס עצרת קצת לפני כן, מתו רבים מאוד, אלפים רבים מתלמידי רבי עקיבא. וידוע שברוב הנוסחאות המוכרות בימינו שדברי התלמוד שם נאמר שמתו במגפה מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. אבל אני כבר הערתי בעבר שזאת כנראה לא הגרסה המדויקת והמקורית של הדברים, משום שאנחנו מוצאים באגרת רב שרירא הגאון, אחד מגדולי גאוני בבל וכמעט האחרון שבהם, כאשר הוא מצטט את דברי התלמוד שם ביבמות, הוא כותב, מביא את הדברים באופן שונה, והוא כותב באופן מפורש שאותם תלמידים מתו בשמדה. המילה שמדה פירושה במלחמה, במין אירוע אלים וקשה, בחורבן של הארץ וכיוצא בזה. בוודאי שאין הכוונה במילה זו שמדה למחלה או למגפה. לא כתוב אצל רב שיר הגאון גם שזה היה מפני שלא נהגו כבוד זה בזה וכו'. ולכן אמרתי כבר בעבר שזה כנראה כך היו פני הדברים. הגרסה הייתה שונה, והגרסה שלפנינו בספרי הדפוס כנראה גרסה מאוחרת ולא מדויקת ולא לא מקורית, שאין להסתמך עליה. למה הם באמת מתו תלמידי רבי עקיבא? אין ספק שהם מתו יחד עם רבים רבים אחרים מעם ישראל באותה מלחמה קשה מאוד שהתנהלה בין העם היהודי שישב בארץ ישראל באותם הימים לבין הרומאים, הכובש הרומי הזר. ואכן היה מדובר במרד מאוד רציני שהצליח במשך זמן מסוים, כשנתיים, ולאחר מכן דוכא באכזריות שקשה לשער. אנחנו יודעים ממקורות היסטוריים ש-580 מקומות יישוב של יהודים בארץ נחרבו. אנחנו יודעים על כחצי מיליון הרוגים ועוד כנראה מאות אלפים שנמכרו כעבדים באימפריה הרומית, ואפשר לומר בפה מלא שהמכה הזו הכריע את עם ישראל, ועם ישראל לא התאושש ממנה עד לדורות האלה ממש. ומכל מקום, ולמרות הכל, עובדה היא שחז"ל לא תקנו תקופה של אבלות לזכר אותם ימים קשים מאוד, לאותו חורבן של ארץ ישראל. ולכן אין שום ספק שלא ייתכן שיבוא מנהג עממי, כי ברור שאכן קיים מנהג עממי כזה, והוא כבר קיים זמן רב מאוד, כי הוא כבר מוזכר בדברי הגאונים. יש תשובה בשערי תשובה, תשובה של אחד הגאונים, סימן ראש עין ח' שהוא מתייחס למנהגי אבלות מסוימים בימי ספירת העומר. רבנו ירוחם גם מזכיר את תשובה של רב היי גאון שמתייחס לכך.
אם כן, כבר מימי הגאונים היה ידוע על מנהג כזה להתאבל בצורות שונות בימים האלה. אבל בכל אופן, לא ייתכן שמנהג כזה או אחר, שכאן באופן ספונטני בקרב העם, יעקור הלכות קבועות בעם ישראל, כגון כבוד שבת וכל הקשור לכך. ולכן אין ספק שאין שום בסיס הלכתי להימנע מעשיית אותם הדברים, כמו להסתפר, להתגלח וכו', לכבוד שבת, כפי שאדם חייב וצריך לעשות בכל ימות השנה. האם זה לא נכון שישנם אנשים שאינם מתגלחים בתקופת סבירת העומר, ואף על פי כן מתגלחים או מסתפרים לכבוד יום העצמאות? אכן, ידוע לי שיש אנשים כאלה. אני שמעתי לא מזמן על רב מסוים שנשאל על כך על ידי אחד מתלמידיו, האם מותר להסתפר לכבוד יום העצמאות, וענה לו, לא רק שמותר, אלא שחובה לעשות כן. ואני מסכים עמו, אין ספק, אבל באותה נשימה אני מוסיף, אם ברור לו שמצווה להסתפר, להתגלח, לכבוד יום העצמאות, הרי זה ברור שקל וחומר שיש לעשות כן, וחובה לעשות כן, לכבוד כל שבת ושבת במשך אותם שבועות של ספירת העומר. גם ידוע לי, דרך אגב, שמעתי יותר ממקור אחד, שהגאון הגדול הרב יוסף דוב סולובייצ'יק זצ"ל היה גם כן פוסק כך למעשה, שמותר, אינני יודע אם הוא אומר מצווה וחובה, אני אומר כך על כל פנים, אבל ידוע לי שהוא אמר שמותר להתגלח, להסתפר לכבוד שבת בימי ספירת העומר. כאן אני מבקש להוסיף שכל מה שאמרתי כפוף לעניין אחר, לשאלה אחרת, והיא האם מותר להתגלח, לגלח את הזקן, ואם כן, באיזה אופן. ואני לא מתכוון כרגע להיכנס לסוגיה הזו. כאן אומר רק שלדעתי, וידוע לי שפוסקים רבים הביאו את דעתם כך, ביניהם הרב עובדיה יוסף והרב אלישיב זצ"ל ורבים אחרים. ידוע שהרבה פוסקים מתנגדים והתנגדו לגילוח הזקן במכונת גילוח חשמלית, ולדעתי אסור לגלח את כל הזקן בצורה שכזו. האם זה לא נכון שלפי ההלכה אסור להתגלח אפילו לכבוד שבת בתקופת שלושת השבועות הקודמים לתשעה באב? אף כאן אני בדעה שהמנהג הזה בטעות יסודו. וגם כאן יש לדעת שהמנהג הזה אינו תואם את דברי חכמים. חז"ל דיברו במשנה בפרק הרביעי של מסכת תעניות, חז"ל דיברו על כך שמי שנכנס אב ומעטים בשמחה, מראש חודש אב ומעטים בשמחה, ובעיקר דיברו על כך שישנם מנהגי אבלות כגון שלא להסתפר באותו שבוע שחל, או באותה שבת כשל המשנה, שחל תשעה באב להיות בתוכה. זאת אומרת, אם נאמר תשעה באב חל ביום חמישי בשבוע, אז מתחילת אותו שבוע, יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, וגם כמובן תשעה באב יום חמישי, כל אותו שבוע במשך אותם ימים אסור להסתפר, אסור להתגלח וכו'. אבל ממילא יוצא שזה לא יכול לפגוע בכבוד השבת, ואדרבה, נאמר שם במשנה באופן מפורש בהמשך הדברים, שאם חל תשעה באב להיות בערב שבת, דהיינו יום שישי, מה שבימינו לא יכול לקרות, אבל אז לפי הלוח, כפי שהוא היה קיים אז, זה יכול היה להיות. אם חל תשעה באב להיות ביום שישי, אז מפורש במשנה שבחמישי מותרים מפני כבוד השבת. זאת אומרת שבערב תשעה באב, ביום חמישי,
מותר לחבש בגדים, מותר להסתפר, להתגלח וכו', כדי שמיד לאחר תשעה באב, בליל שבת, במוצאי תשעה באב, הם יהיו במצב שהם ראויים להיכנס לשבת, ולא כאבלים השרויים באבל ובצער. הנה אנחנו רואים עם כך שהמשנה אומרת לנו במפורש שכבוד השבת גדולה וחשובה יותר אפילו מאותה תקנה מפורשת של החכמים להתאבל בימים לפני תשעה באב ועד תשעה באב בכלל. כבוד השבת גובר על כל זה, וקל וחומר הדברים. אם כך לגבי תקנה מפורשת של חכמים, קל וחומר לגבי מנהג עממי בלתי ברור של ימי ספירת העומר, ברור שכבוד השבת גובר על כל, על כל שאר הדברים. ואכן, מזה עשרות שנים, למעשה, אני שואל את עצמי, כיצד יכול להיות שהאשכנזים נוהגים להתאבל, וזאת אומרת לא להסתפר, לא להתגלח, במשך שלושה שבועות, שזה כמובן כולל שבת. והרי אנחנו רואים במשנה, כפי שאמרנו, שלכבוד השבת הכל מותר, ואסור להתאבל בצורה מופגנת שכזו, ולהיכנס לשבת כשהוא מנובל. ושאלתי באמת את רבנים לא מעטים את השאלה הזו, ומעולם לא קיבלתי תשובה המניחה את הדעת. התשובה היחידה שאני יכול להעלות בדעתי היא זו, ש כאשר המנהג הזה כנראה התחיל לפני דורות רבים, בימי הביניים או לפני כן, היהודים אז בוודאי לא נהגו לגלח את זקנם במכונת גילוח, כי לא היה דבר כזה, היהודים היו מגלחים את זקניהם, את זקנם יותר נכון, ומדי פעם, אולי אחת לכמה חודשים, היו מקצרים את הזקן, והיו מסתפרים אולי אחת לחודש או יותר, ואפשר שבאותם הזמנים לעבור שיעבור עליהם שלושה שבועות ללא גילוח הזקן או תספורת, לא היה כל כך ניכר הדבר, ולא הייתה פה פגיעה מובהקת בכבוד השבת. אבל בימינו, שרבים נוהגים להתגלח באופן תדיר, אפילו יומי, מדי יום ביומו, או כל כמה ימים לפחות, ואולי גם מסתפרים בימינו לעתים תכופות יותר, ברור לגמרי שכאשר אדם נכנס לשבת, שהוא נראה ממש כאבל, שבימי השבעה וכל, ברור שזו פגיעה גדולה בכבוד השבת, וזה בפירוש בניגוד לדברים המפורשים במשנה. מדוע חז"ל לא תקנו תקופת אבלות בקשר למרד בר כוכבא והחורבן הגדול שבא בעקבותיו? זו אכן שאלה גדולה מאוד, כי ידוע לנו שחכמנו, זיכרונם לברכה, ידעו היטב על החורבן הגדול שאירע לנו באותם הימים. גם התלמוד הבבלי, הדברים מוזכרים, אבל בעיקר בתלמוד הירושלמי ובמדרשים שהם באו מארץ ישראל, ויושבי ארץ ישראל, ביניהם חכמי ישראל, חכמי המשנה והתלמוד, ידעו היטב את החורבן הקשה והמר שעם ישראל סבל, והטרגדיה הגדולה שהראה לנו באותם הימים בעקבות מרד בר כוכבא ודיכויו, והם אכן מדברים על כך. בתלמוד הירושלמי, בפרק הרביעי מסכת תעניות, למשל, יש לא מעט תיאורים של ההרג וההשמדה שהונחתו עלינו. ואם כן, באמת נשאלת השאלה, מדוע לא תקנו תקופה מיוחדת של אבל עבור החורבן הזה שבא בעקבות מרד בר כוכבא? והתשובה לדעתי היא שהחכמים התכוונו ועשו זאת בכוונת תחילה, בכוונת מכוון,
החכמים התכוונו שאנחנו נרכז את כל האבלות וכל הצער וכל הזיכרון הלאומי שלנו בקשר לעניינים הללו, לאירועים הקשים הללו, נרכז את הכל בחודש אב, ובעיקר בשבוע שחל תשעה באב להיות בתוכו, ובעיקר ביום תשעה באב עצמו. חז"ל התכוונו שתשעה באב יהיה יום אבל כללי, יום אבל לאומי כללי לכל הדורות. ולכן במשנה מוזכרים כמה וכמה אירועים שאירעו בזמנים שונים, שאנחנו עושים להם זכר ונזכרים בהם ומתאבלים עליהם בתשעה באב. ביניהם למשל, חורבן בית ראשון, שלפי פשט הכתובים בספר מלאכים, לא אירע בתשעה באב, אלא בזין באב, ואנחנו מרכזים את הכל בתשעה באב. כך התכוונו חכמים לדעתי, גם בקשר לאירועים שקשורים למרד בר כוכבא. הם התכוונו שאנחנו נזכור זאת ונתאבל על כך, נתייחס לזה בימים, אותם הימים של חודש אב ובתשעה באב באופן מיוחד. וזה גם מביא אותי להזכיר את היום הזה שבו אנחנו מדברים כרגע, יום השואה כאן במדינת ישראל. ואין זה סוד שתלמידי חכמים רבים, מזה כבר שני דורות, מתלוננים על כך, בצדק, שלפי ההלכה לא היה זה מן הראוי לקבוע יום זיכרון ואבל לשואה בחודש ניסן, כפי שאנחנו עושים זאת היום הזה בקף ח' בניסן, יום השואה היום בישראל. היום הייתה צפירה בשעה 10 בבוקר וכולי וכולי, כל המדינה הייתה עסוקה בעניין הזה במידה זו אחרת. ויש כאן שאלה גדולה מאוד, כי ידוע שכתוב בסכת סופרים פרק כף א', שאסור להספיד, אסור לומר הספדים בחודש ניסן. גם ידוע שהמנהג של כולם ישראל הוא לא ליפול על פניהם, לא לומר תחנון בחודש ניסן. ואסור להתענות בחודש ניסן. ולכן, איך יצא דווקא לקבוע באחד מימי חודש ניסן את היום הזה שנקרא יום השואה, שהוא בוודאי יום של אבל לאומי כבד לזכר האסון הנוראי שפקד אותנו. ואם ישאל השואל, אם כן, מה נעשה ליום השואה, מתי נזכר באסון הכבד הזה, תשובתי היא בדיוק כפי שאמרתי כרגע, ביום תשעה באב, וזה היה היום המתאים והסביר וההגיוני ביותר, וכך לדעתי התכוונו חכמים, שיש לרכז את כל ענייני האבלות על כל האירועים הקשים שעברו עלינו, דווקא ביום הזה. וכך היינו משיגים דרך אגב הישג אחר, וחשוב מאוד גם הוא, והוא שבימינו אנו רבים הם היהודים במדינת ישראל, בעיקר אלה שהם לצערנו רחוקים מן התורה, מהמצוות, מהיהדות, מהמסורת, רבים מתקשים להרגיש משהו ולהתייחס בצורה ראויה ליום תשעה באב, כי הם מבינים שמדובר בדבר שמתייחס לאירועים שאירעו לפני כ-2,000 שנה, ומדובר על חורבן בית מקדש, והם בכלל לא יודעים מה זה בית מקדש, וזה לא מעניין אותם, ולמה לנו להתאבל על כך וכולי, ולכן מתעלמים מיום הזה במידה רבה. וכמובן שזה דבר קשה מאוד, זו מציאות קלוקלת מאוד, ומאידך, אם היו נזכרים בענייני השואה, באסון הכבד הזה שפקד את העם היהודי בדור האחרון, ביום הזה, ביום תשעה באב, אזי בלי ספק רבים רבים מאותם יהודים היו מתייחסים באופן שונה ובאופן הרבה יותר מתאים ונכון לתשעה באב. האם לא היה הגיוני ומתבקש שנתאבל על חורבן ארץ ישראל בעקבות מרד בר כוכבא
באותם הימים שבהם אירה האסון. מצד אחד, באמת אפשר לחשוב שהיה יותר ראוי ויותר נכון. אבל העובדה היא שחכמים לא חשבו כך. העובדה היא שבשום מקום לא מוזכר שחזל תקנו וקבעו ימי אבלות על ההורבן הקשה הזה שאירע בימי רבי עקיבא. והשאלה היא כמובן מדוע. לדעתי, חזל ידעו והבינו והעמיקו חקר וידעו לרדת לסוף דעתם ונפשם, תכונת הנפש של בני אדם, והבינו שאי אפשר להרבות מעבר למידה הנכונה, אי אפשר להרבות בימי אבל בלוח השנה היהודי. אם לא היו מתחשבים בשיקול הזה, בוודאי שהיה ראוי יותר שיקבעו אבלות כלשהי בקשר לענייני בר כוכבה ואותה מלחמה קשה ואותו חורבן של ארץ ישראל באותם הימים. אבל לא עשו כן משום שידעו שזה דבר שלילי, דבר שיש בו משום קלקול השורה מבחינה רוחנית, מבחינה רגשית, נפשית, שעם צריך להתאבל שוב ושוב בתקופות שונות של השנה במשך, ובפרט אם נאמר שצריך לעשות זאת במשך שבועות ארוכים, הדבר כבר יוצא משליטה ויוצר מציאות בלתי בריאה, בוא נאמר כך, אם לא חולנית. עליבא דה מי שסובר שיש להתאבל, או למשל לא להסתפר או לא להתחתן במשך שבעה שבועות של ספירת העומר ועוד שלושה שבועות לקראת תשעה באב, הרי מדובר בעשרה שבועות במשך השנה. וזה קרוב ל-20% מהשנה. להיות באבל במשך 20% מהשנה, זה דבר, זה פשוט דבר לא בריא ולא סביר. לא רק משום שזה קשה אולי לסבול, אלא גם מבחינה רוחנית, נפשית, זה לא נותן לחיים לזרום, זה לא מאפשר לבני אדם לחיות את החיים ולעם לחיות את חייו בצורה בריאה, בצורה חיובית, כדי שהוא יוכל לרכז את מאמציו ואת מאווייו בכיוונים חיוביים בונים, שבונים את עתידו ומקרבים אותו לייעודו. כאשר מתרכזים כל הזמן באבל ועושים זאת במשך שבועות ארוכים, זה דבר שהוא כבר לא סביר וקרוב להיות אפילו חולני, ויש פה משום פגיעה בחוסן הנפשי, הרוחני והתודעתי של העם היהודי. ולכן לדעתי חכמים לא תקנו תקופה כזו, ודווקא משום כך, העם שכנראה לא ירד לסוף דעתם של חכמים בנושא הזה, העם קבע לעצמו מנהגי אבלות מסוימים בקשר לאותם הימים הקשים, שמרד בר כוכבא. והדבר, כיוון שהוא לא בא מתוך שיקול דעת והבנה של הדברים, כפי שחז"ל היו מבינים אותם, דווקא משום כך הדברים יצאו בצורה בלתי מאוזנת ובלתי ראויה, ולכן יצא שיש מנהגים שמתאבלים במשך שבעה שבועות, ועוד שלושה, אם עוד שלושה שבועות, אמרנו כבר שאם כך עשרה שבועות בשנה, אנחנו צריכים להיות באבל, ולפי מנהג אחר, עד ל"ג בעומר, זה יותר מחודש ימים, כמעט חמישה שבועות, ועוד שלושה שבועות, אם נוסיף לזה, אז כבר מדובר בשמונה שבועות בשנה. ושוב, כל זה מוגזם מאוד, הרבה הרבה מעבר למה שחז"ל קבעו לנו, אפילו בחודש אב. שם דיברו חכמים על כך שמראש חודש אב ממעטים בשמחה, אבל מנהגי האבלות העיקריים נוהגים אך ורק בשבוע שחל בו תשעה באב, דהיינו במשך מספר ימים בלבד. ושם עלינו לרכז את כל האבל, כל הצער, כל הזיכרון הלאומי, וגם כל לטפח את המאוויים ולכוון את תודעתנו ואת מעשינו לקראת בניינו ועתידו הגדול של העם היהודי. זה היה המצב הראוי והבריא,
וזו הייתה, לפי הבנתי, דעתם של חז"ל, ולפי דעתי, זו הייתה גם דעתם של לא מעטים מגדולי הפוסקים, כי עובדה היא שמי שיבדוק בדברי הריף למשל, והרמב״ם והראש, ויחפש שם איזשהו אזכור של מנהג כזה של אבילות בימי ספירת העומר, לא ימצא כדבר הזה, למרות שהמנהג היה ידוע עוד בימי הגאונים, והם בוודאי יהיו ערים לכך. מכל מקום הם בכוונה, כך נראה לי, באופן ברור, הם בכוונה התעלמו מהמנהג הזה, משום שהם ראו בו דבר בלתי מאוזן ובלתי ראוי. תודה הרב בר חיים ולצופים. רצינו להציע שתשתפו רעיונות אלו עם ידידים. כמו כן, רצינו להזכיר שאם אתם מזדהים עם תורתו של הרב בר חיים, וברצונכם להקדיש רעיון עם הרב לזכר קרוב משפחה או חבר יקר, אם ברצונכם להשיג ברכון נוסח ארץ ישראל, או להזמין את הרב לשם העברת שיעור, יש ליצור איתנו קשר בכתובת office@mechonshiloh.org.